שלום וברכה, כאן רובין רחל, כ"א באלול, והיום בתהילים לפי מנהג חיטת אנחנו קוראים את פרקים ק"ד וק"ה. פרק ק"ד שמתחיל בפסוק ברכי נפשי את השם, השם אלוקיי גדלת מאוד, הוד והדר לבשת. פרק זה הוא שיר מאפנת של הלל לבריאה. דוד המלך פורס בו את פלאי מעשה השם בטבע. השמש, הרוח, העצים, החיות, הים, הכל זז לפי רצון עליון. זה פרק שמלמד אותנו להסתכל על העולם בעיניים אחרות, לראות את הקדוש ברוך הוא בכל פרט. זה מחזק אמונה, ענווה ותחושת שייכות עמוקה לבריאה. פרק ק"ה שמתחיל בפסוק הודו להשם קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, עובר מהבריאה להיסטוריה. הוא מזכיר את ברית השם עם האבות, את יציאת מצרים, ואת ההשגחה המדויקת לאורך כל הדרך. זה פרק שמחזק את הידיעה שהשם לא עזב אותנו אפילו לרגע אחד, גם כשזה לא נראה ככה. הוא מנהיג הכל בהשגחה פרטית. הסמיכות של שני הפרקים, קודם הטבע ואחר כך ההיסטוריה, מלמדת אותנו שהקדוש ברוך הוא שולט גם מבחוץ וגם מבפנים, גם בעולם וגם בלב שלנו. אם אהבתם את השיעור, תכתבו אהבתי. גאולה שלמה בקרוב.